חתם שמח הגדול ביותר בחיי זוג זה לידה. אני אישית, יחד עם הנהלה והנהלת משרד הבריאות, דאגנו לבניין יפה, בניין שמאפשר גם לידות טבעיות, גם לידות אחרות, וגם חדרים שבהם היולדת יכולה לשכב במקום נוח. הדבר החשוב ביותר הוא לשמח את האנשים האלה שבאים דווקא בתקופה היפה וההתרגשות הגדולה ביותר בחיים שלהם. אנחנו כאן לתת שירות ולשרת את הקהילה והאוכלוסייה שאנחנו משרתים. כמו שאתם רואים, זה חדר הלידה הטבעי שלנו. החדר הלידה הזה נבנה כדי לשרת את אוכלוסיית הנשים בגליל שרוצות בלידה כמה שיותר טבעית, ללא התערבויות רפואיות, אבל בצורה בטוחה בתוך בית חולים. יש לנו פה כדור פיזיו ומיטה ביתית וכל מיני מתקנים שאמורים לשרת אותה בזמן שהיא ככה מתנועד בחדר בחופשיות. יש לנו מוניטור אלחוטי, יש לנו אמבטיה גדולה שגם שם יש מתקנים שיכולה להיעזר בהם. היו לנו פה לא מעט לידות בחדר לידה, אז נשים מאוד מאוד מרוצות מהשירות הזה שאנחנו נותנים אותו פה בבית החולים. מי שרוצה ללדת בלידה טבעית צריכה ליצור איתנו קשר דרך האתר של בית החולים, יש שם לינק לרישום, הדף והטופס בקשה מגיע אליי ואנחנו קובעות פגישה על היולדת עם מיילדת שבה הן נפגשות ועושות תיאום ציפיות ומתכנות ביחד את הלידה.